תגיד אני קטן ומושתן, כי אני עומד על השולחן. אתה מנסה להשפיל אותי? חס וחלילה, מה פתאום? אז מה איתו? הוא עומד על המחשב, לא. אז? אז זה לא נחשב. וזה שלידו? הוא גם על המחשב. וזה? הוא יושב על השולחן, לא עומד. וזה שפה מקדימה? הוא ישן, חבל להעיר סתם. וזה שמה מאחורה? הוא מתפלל לאלוהים, מה יש לך? אוקיי, וזה פה? איפה? אני לא רואה. נו, ממש פה! הוא מאחורי הציץ הירוק, הוא מתחבא. מה מתחבא? רואים אותו! תתחבא, טמבל! אני רואה אותו! אתה מדמיין, חוץ מזה הוא עומד על הבלוק הצהוב? לא, הוא לא! רגל אחת על הצהוב! טוב, בסדר, רק רציתי להגיד לך שאתה זבל! בוא'נה, זה הטקסט שלי! בסדר. זבל! זבל.